השם קניין רוחני בטח שמעתם בעבר, המון מתבלבלים במונחים. קניין רוחני זה שם כולל בעצם למערכת של חוקים. אנחנו יודעים מה זה קניין בעצם, נכון? אנחנו יודעים שיש בית אז אפשר למכור אותו, שיש נגר שיוצר כיסא הוא יכול למכור אותו, אוקיי? כשיש שטח או פרדס אפשר למכור אותו, זה משהו שכיר. אבל מה קורה אם יש משהו שנכתב או משהו ארטילאי כזה שהוא בעצם רוחני? וכאן נחקקה מערכת של חוקים שמבוססת על ההכרזה האוניברסלית לדבר זכויות האדם 1947, כל אדם זכאי להגנת האינטרסים המוסריים והחומריים הכרוכים בכל יצירה מדעית, ספרותית או אומנותית שהיא פרי רוחו. אוקיי? זה הבסיס בעצם, ובעצם כל החוקים האלה מטרתם היא כלכלית בסופו של דבר. שבעצם יהיה איזשהו ערך ליצירה הזאת, ליצירה הרוחנית הזאת. אז בין החוקים שקיימים הם זכויות יוצרים שתכף נדבר עליהם, סימני מסחר, אתם יודעים מה זה? זה אותו לוגו, טריידמרק, פטנטים על המצאה מדעית או המצאה טכנולוגית, מדגמים, זה בעצם הצורה של אותו משהו שיצרו, אותו כלי שיצרו, אותו בקבוק קוקה קולה, סודות מסחריים, זכויות מטבחים, זה המצאות של צמחים, וזכויות מבצעים, שזה חוק שיחסית משלים את הזכויות יוצרים, שזה בשביל המבצעים שביצעו את אותה יצירה, זמרים, רקדנים. אז גלעד אמר שהחוקים נחקקו בתחילת המאה, באמת עד 2007 השתמשנו בפקודה משנת 1911, המחוקק הישראלי ראה לנכון לעדכן את החוק, ועדכן אותו בשנת 2007, אבל כמו שגלעד אמר, הטכנולוגיה מתקדמת הרבה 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 יותר מהר מהחוק. לוקח הרבה זמן לחוקק חוקים. אבל יחסית אנחנו במקום טוב. 2007 זה די עדכני. אז בואו נתמקד, נורא קשה לקרוא. יצירה ספרותית. החוק בעצם מתייחס ליצירות ספרותיות, אומנותיות, דרמטיות, מוזיקליות וכולי. נתייחס רגע לאומנותיות. קשה לקרוא. רישום, ציור, יצירת פיסול, תחריט, תרשים, יצירה אדריכלית, צילום ויצירת אומנות שימושית. זה מה שנכלל מתחת לחוק. אוקיי? על זה החוק. רק על הדברים האלה החוק. דבר ראשון, כשאנחנו באים ליצור משהו, אנחנו צריכים לראות אם זה נכלל מתחת לחוק הזה. אז החוק טוען שהם חייבים להיות, אותה יצירה אומנותית חייבת להיות מקורית ושקובעה באופן כלשהו. מה זה מקורית? מקורית, שלא העתקתי, שזה בעצם פרי יצירתי, שקובעה באופן כלשהו. אתם יכולים לחשוב מה זה אומר? אם זה דיסק אז שהוא מצרב, מפס. יצא אל הפועל בעצם, לא נשאר בראש שלי. לא בדמיון. לא בדמיון, לא נשאר כרעיון, אלא הוצאתי את זה לפועל. יש איזו ספרה כזו, תפנו לעורכי דין או תעשו בגוגל, יגידו לכם לשלוח לעצמכם יצירה במייל. או להפקיד אצל עורך דין. אוקיי? זה כאילו הוכחה שביום הזה אני יצרתי או הוצאתי לפועל. הבאנו קצת דוגמאות, אני הבאתי גם דוגמה, פתחתי מדוגמה שלי. לאורך השנים היו לי לא מעט מקרים שהגעתי איתם לבית משפט, לדעתי בכולם זכיתי גם. אני רוצה לקשור את זה גם לעניין של האיגוד. האיגוד למעשה, ורדה דיברה על המקרה של ויקיפדיה, אנחנו מדי פעם, גם באתר של קק"ל היה לנו איזושהי בעיה. אנחנו בעצם מנסים לעשות איזשהו מוניטורינג כזה, שבעצם אם יש באתרים, נניח כמו האתר של קק"ל, שיש לכם צילומים של פסלים במרחב הציבורי, ואין אפילו את השם של האומן, אז לפחות, בזה אתם יכולים לעזור לאיגוד. זאת אומרת, אתם רואים דבר כזה, אתם יודעים, תשלחו, אנחנו פונים. אחד השינויים הגדולים שקרו בשנים האחרונות, אז אני לא יודע אם אתם זוכרים, אני עקבתי אחרי זה שנים, אבל עד לפני 6 שנים פחות או יותר, 7 שנים, בכל הפרסומים של מוזיאון ישראל, מוזיאון תל אביב, שהיו שמים עבודה, לא יודע, של סיגלית לנדאו, על פוסטר מידיה או על, או בעיתון וכו', היה כתוב תערוכה קבוצתית, בלה בלה, מה שאתם רוצים, לא היה כתוב של מי העבודה בכלל. כאילו זה הגיע לרמות של כל כך, זאת אומרת, הפערים מבחינת התפיסה של הממסד,
בארץ לעומת אירופה וארצות הברית, וזה העניין של חינוך, הם מאוד מאוד גדולים. הרבה מאוד תלוי בנו, בכם, בנו, זה עניין של, של התעקשות. ונתחיל באמת עם דוגמה זה לדעתי המקרה השני שהיה לי. היה לי ממש כצלם צעיר, עשיתי איזו עבודה לעיריית בת ים, וצילמתי להם איזה לוח שנה בעבודה מסחרית, מוזמנת, וכתבתי איתם חוזה שזכויות היוצרים, אני בעצם נותן להם 100 שקופיות, כתוב שחור על גבי לבן, 100 שקופיות הם בוחרים 12 עבודות, ואותם בעצם הם קונים את הזכויות יוצרים. כל השאר, בעצם אם הם רוצים, יעלה להם X כסף, $250 לכל שקופית. התקשרו אליי, אמרו עבודה מצוינת וכולי, איך שזה יצא, התקשרתי לדובר בזמנו, זה היה ב-92-3, סגר לי את הטלפון בפנים, צחק, כאילו לא הבין מה אני רוצה ממנו. הלכתי לבית משפט תביעות קטנות, הייתי ממש כזה בחיתוליים כזה, ובית משפט לתביעות קטנות, השופט לא הבין גם כן מה אני מדבר, כאילו אומר לי, אבל צילמת את זה כבר, מה אתה רוצה? תסתכל בחוזה, כבוד השופט, יש לך פה חוזה, תקרא אותו. יש משהו שנקרא דמי שימוש בצילום, אני נותן לכם דמי שימוש. בית משפט לתביעות קטנות, זה היה שיטת ההב. כן, בסוף היה איזה מין משהו כזה. זה מקרה יותר מעניין באמת, זאת עבודה חלק מהעבודה שהצגתי בבית האומנים בירושלים, שנות ה-90, 97 נדמה לי, אתה יכול להעביר? יש לך רק את זה? זה רק זה? אז תלך אחורה רגע. זה היה עבודה מאוד מאוד גדולה, בערך בגודל של אחד לאחד, ומי שמכיר בית האומנים, יש את המדרגות, וזה היה תערוכה קבוצתית של אומנים דתיים, חרדים, חילונים ובני עקיבא כאלה. והיה פה גם צמד של בחורות שהחליפו בגדים, בעצם אני ביקשתי מאנשים להחליף את הבגדים בפועל, והרעיון היה שאנשים נכנסים, באים עם תפיסת העולם שלהם, ורק אחרי זה שהם קוראים את הטקסט, הם מבינים בעצם שחל פה איזשהו מהלך מתעתע. עבודה שהתפרסמה בהמון כלי תקשורת, בהמון מקומות כאלה ואחרים. לאחר שנתיים, ופה יש פה עניין של מקריות, לדעתי את התקשרת אליי. כן, נדמה לי. סטודנטית התקשרה אליי אחרי זה שנתיים, אמרה לי, יש עכשיו, זה היה במונדיאל, בזמן של המונדיאל, יש קמפיין שהוא משהו שלי, כי זה היה בעצם מבוסס אחד על אחד על הדבר הזה. עכשיו אני אקדים ואומר שבעצם איך שסיימתי את העבודה הזו, אתם זוכרים את צו פיוס? כן. צו פיוס זה בעצם חלק מעמותת אבי חי, עמותה מאוד גדולה, מאוד חזקה, גם מאוד עשירה, שבעצם מנסה לקרב בין דתיים וחילונים. ואני חשבתי שעל סמך העבודה הזאת אני אוכל להציע להם בעצם להפוך את זה לקמפיין, שאני אנסה בעצם לעשות איזו הסבה של זה לקמפיין. שלחתי להם מכתב, הם ענו לי מכתב תשובה, תודה רבה אבל לא תודה, יש לנו משרד פרסום. ואז באמת אחרי שנתיים פתאום אני רואה אפשר להעביר. זה מתוך הקמפיין, זה הקמפיין טלוויזיוני. בעצם מה שהם עשו, הם עשו קאט-אוט כזה, ואז היה מישהו שבא ואמר, אני חילוני או דתי, משהו כזה, הרסו את העבודה בקיצור. זאת אומרת, כל הפואנטה נהרסה, השתמשו גם באותם צבעים, יש לך פה את המשפט גם? אמור להיות, נראה איזה גרסה. בוא נראה אם זו גרסה. אוקיי, אז זה חלק מהמכתב ששלחתי להם, שאני מנסה למכור את עצמי לקמפיינר שלהם, כי חילונים שאנו מזהים אדם על הגוש חרדי או דתי, בדרך כלל מקטלגים אותו לתוך מגירת הסטריאוטיפים משוכנת ממוחנו, דבר דומה קורה לאדם חרדי, תתרתה, מתחת לבגדים נמצא אדם בעל אמונות ואידיאלים, כמו גם אהבות, פחדים, רצונות ומחשבות. אני מאמין שאחרי שמזמנות את זה. בקיצור, הם לקחו את המשפט הזה בקמפיין, ובעצם הם אומרים מתוך 7 מילים, הם אומרים 6 מילים מתוך מה שכתבתי להם. באמת אי אפשר פה היה לפספס הרבה. ואז הרמתי טלפון. הרמתי טלפון באמת למנכ״ל שלהם, אמרתי להם, תשמעו חבר'ה, מה אתם מבקשים? סבבה, למה ככה? אמרתי, אנחנו לא יודעים על מה אתה מדבר, זה לא דומה, זה לא קרוב, זה מקרי ש6 מילים מתוך 7, הסיפור הידוע. הוא בא אליי לסטודיו,
העבודה הייתה תלויה למעלה גם, ממש מול איפה שישבנו, ובלי להתבלבל הוא אמר לי, תשמע, אין שום על מה לדבר וזה, אבל אני מוכן, אנחנו מוכנים לבוא לקראתך ולשלם לך 500 שקל. אז פתחתי את הדלת, אמרתי לו, 500 שקל. פתחתי את הדלת, אמרתי לו תודה רבה, ובאמת אז הלכתי לבית משפט. גם כן, אנחנו מדברים על 90. החוק היה שונה. החוק היה שונה, הפיצוי היה ללא הוכחה 20,000 שקל. השופטים ברובם לא הבינו כלום בזכויות יוצרים. עבדתי עם עורך דין גרינמן, טוני גרינמן, שהוא היה אחד המומחים, גם היום, עכשיו אחד המומחים. הוא אמר, אוקיי, יש פה קייס, הלכנו, בעצם הם שללו כל קשר לעבודה, היה גישור, בית המשפט ביקש גישור, לא הגענו שגם, העלו את זה לאלף שקל בגישור. ואז מה שקרה זה שבעצם יש הליך שנקרא קדם משפט. ונפלתי במקרה השופטת שמבינה בזכויות יוצרים. זה היה אז אחת היחידות בארץ, אני לא זוכר שמה, לא זוכר. והיא בעצם אמרה, תשמעו, וזה גם כן, יש את השיטה הזאת בבית משפט, באים אליך, אומרים לך, לכל צד אומרים, מה אתה רוצה וזה, תנסה, אז להם באמת, לי אמרו, תשמעו, תשמע, הם עמותה, מסכנים וזה, הם רוצים לקרב, מה אתה רוצה מהם וזה. העמותה מצידה באה עם עורך דין, אחד הגדולים שיש בירושלים, המנכ״ל קם ואמר, סליחה, אבל אנחנו עמותה עם הרבה כסף, יש לנו יותר כסף מוולט דיסני, זה נכון? סופר עשירה, יש לנו כוח, ותיזהרי מאיתנו, כאילו משהו כזה. זה כמובן שיחק נגדה. לטובתך. זה שיחק, אני חושב, לטובתי. ואז השופטת אמרה, רבותיי, צאו החוצה, ואני מבקש ממכם, תעלו את זה, כי אחרת תהיה פה רע מאוד, משהו כזה. יצאנו, פתאום זה עלה, אני לא זוכר לאיזה 20 שקל באמת. ומה שמעניין גם שחזרנו, אז השופט, העורך דין שייצג אותם, אחרי שלחשו לו באוזן, אמר, כבוד השופטת, אני מבקש חיסיון. אני רוצה שלא ידעו שזה קרה. ומה שמדהים גם שהשופטת התנצלה. היא אמרה, תשמעו, אני לא יודעת, אולי יש מישהו באיזשהו עיתונאי, ותתתתה, אני בלי להתבלבל, קמתי, אמרתי, כבוד השופטת, מה זה, אבל מוסד פה? מה זאת אומרת, כאילו, מה זה הדבר הזה, חיסיון? עשו עבירה, מותר לי לספר עליה, ואני אספר עליה, נקודה, וככה זה קורה היום. אז, וזו דוגמה, היו לי עוד דוגמאות, דרך אגב, דוגמה אולי מעניינת שעכשיו עולה לי, זה ש... זה שב... שב... כי גם ב-97, אולי אתם זוכרים, עשיתי איזה פרויקט שנקרא פנפל פרויקט. התכתבות של 500 נערים פלסטינים וישראלים, אחד עם השני, דרך גלויות שהם צילמו בעצמם. וזה תפס תאוצה, ועשינו תערוכה, אחרי שהם כתבו כמה, איזה שנה וחצי, עשינו תערוכה והפגשנו את הילדים, אחרי זה זה הלך לג'ויש מוזיאון בברלין, ובכל מיני מקומות. זה הוצג בניו יורק, שנים אחרי זה, בפסטיבל קולנוע, וכששפילברג יצא עם הסרט שלו על ה... מה זה היה? על ה... לא מוסד, של ה... של... מינכן. הוא נורא רצה לזכות באוסקר, היה... זה היה מאוד מאוד מסובך שם, בגלל שסבוך מבחינה פוליטית, והוא ניסה להצטייר כאיזה משהו קצת ככה לעזור לעצמו, הייתה כתבת שער באחד העיתונים הכי גדולים איתו, ואז אנחנו, ואז אני קורא שבעצם הוא הולך לעשות פרויקט של חלוקה של 250 מצלמות וידאו, קופי פייסט אחד לאחד, אבל קופי פייסט של הטקסט אחד לאחד, ובעצם שהוא בעד השלום, והוא זה, ושהוא ג'ויש, וכל מיני דברים כאלה. ואז קשרתי לטוני גרינמן, אמר לי, תשמע, שפילברג כל יום תובעים אותו איזה 3 אנשים. הוא בחיים לא הפסיד. בחיים הוא לא הפסיד. מה שכן, וזה גם מעניין אולי לומר, זה שאני גם לא רוצה לתבוע אותו. אמרתי, אתה עושה סרט, אתה רוצה לעשות את זה, בוא תשתף אותי, תשתף את מי שהיה מעורב גם את הצד הפלסטיני, ונהיה חלק מהדבר הזה.
אז, וכאן הרבה פעמים נופלים בטעות שאז נפלתי בה גם, שלחתי לו, הצלחתי להגיע לשפילברג ביד, כאילו דרך איזה שחקנית ישראל, לא משנה, נתנו לו את זה ביד, כאילו את הזה, אם נכתבנו, לקח שבועיים לכתוב אותו, כאילו, שזה יהיה נורא עדין וזה, ולא שמענו ממנו. ואז שלחתי, ואז נזכרתי שצריך ללכת גם בדרך הרגילה, ושלחתי מכתב לכתובת שלו. וקיבלנו בכלל תשובה שלא יודע, בחיים לא קיבלתי, על מה אתה מדבר וזה. אבל זה רק איזה משהו פיילוט, ואם נעשה את זה, בקיצור הוא לא תכנן לך לעשות את זה. זה הכל בשביל לפרומושן לעצמו. אבל זה דבר נורא נורא חשוב. זאת אומרת, גם בקייס שבעצם הם החזירו לי תשובה. זה שהם החזירו לי תשובה ואמרו לי תודה אבל לא תודה, אז זה בעצם הסימוכים שהם ראו את זה. דרך אגב, אני חושב שהם לא גנבו את זה, אלא משרד הפרסום גנב את זה. כן, סביר להניח. אז תשתדלו הכל בכתב. זאת אומרת, אם אתם רוצים משהו, אתם טוענים משהו, אפשר עם טלפון, אבל בעקבות שיחתנו, תמיד שיהיה בכתב. איתן נתן פה איזשהו פתרון, שהוא הלך איתו, כפי שהפרו את הזכויות שלו, הלך לבית משפט. אוקיי? במקרה הזה זה נגמר באיזושהי פשרה. הוא היה מספיק אמיץ לצורך העניין. זה לא הליך פשוט, אני לא אומרת. אבל איתן החליט שהוא הולך על זה, שיש לו כיס והוא מאמין בו, והלך עם זה בעצם עד הסוף לצורך העניין. וגם קיבל. פה יש לנו משהו אחר. אני לא יודעת אם ראיתם את התערוכה הזאת. הוא קורא לתערוכה שלו בעקבות. וזה בעקבות פרנסיס בייקון בעיקר. זה יצירות שהוא פשוט... לך רגע קדימה ואז אחורה, בוא נראה אם יש. כן. זה המקור. זה ציור של פרנסיס בייקון, שנפטר לא מזמן. וזה העבודה של מישל. זה לא ציור, זה בעצם צילומים של... הוא עושה סטייג'ינג, הוא מנפיש את העבודות. אבל זה בעצם מדיום. אחר, אפשר לטעון להגנתו כל מיני דברים, אבל לאדם הסביר זה נראה ממש אותו דבר. בידיעה או לא בידיעה, הוא פנה לעיזבון של פרנסיס בייקון. במקרה הזה הוא היה צריך צילומים, אותה אישור לצילומים, לקטלוג שלו, הוא לא יכול, אבל הוא ביקש אישור, או צילומים באיכות גבוהה לקטלוג שלו, כי הוא משווה שם בין היצירות, הוא משתמש בזה, הוא מדבר על זה, זה היצירה שלו בעצם. ואז הם גם אמרו לו, אתה צריך לשלם תמלוגים על השימוש ביצירה הזאת, בעצם זו ההעתקה של היצירה. נכון? זו יצירת נגזרת של היצירה. כשאת מדברת על הדימויים לספר, נכון? לא, אני מדברת על השימוש באופן כללי, יצירה נגזרת ליצירה של... פרנסיס בייקון. עצם זה שהוא משתמש בכלל בפרנסיס בייקון. כמה זה עולה? זה לא עולה הרבה. זה כמה? זה כמה מאות דולרים. לאיזה סוג של שכפול? לזה. סבבה, מאה... זה לא שכפול, זה לא שכפול. זה גם אולי לא העתקה, זה איזשהו השראה, התייחסות. במקרה באנגליה יש ארגון שנקרא דאקס, שמטפל בכל הנושא של זכויות יוצרים. בעצם כמו שאצלנו יש אקום ואשכולות וכולי צריך... שיקום, אולי נתן שהוא ארגון שמתעסק בתמלוגים באומנות פלסטית גם. באנגליה יש אותו כבר, ובעצם הארגון הזה הוא זה שתמחר לו את כמה מאות דולרים על שימוש בהרבה יצירות של פרנסיס בייקון. זאת אומרת, זה לא סכום היה נוראי. הוא קנה את הזכויות האלה, הוא לא חשוף לשום תביעה משפטית, זה צריך להיות, או אצלו לפחות, זה היה חלק מהתחשיב של הפקת עבודה. ההתייחסות הזאת לזכויות יוצרים היא חלק מהתחשיב הזה של הפקת עבודה. אני רק אסיים... זה מעניין, אני נתקלת בזה. אני רק אסיים ב-CC, Creative Commons. Creative Commons זה ארגון עולמי, שבעצם הבין שיש פה בעיה עם חוק זכויות יוצרים, שיש את ההתקדמות בכל מה שקשור לאינטרנט, שאנשים מפרסמים כל הזמן, ולא תמיד הם אכפת להם אם יעתיקו אותם, לפעמים הם אפילו רוצים שיעתיקו אותם. הוא בעצם יצר איזושהי אלטרנטיבה לחוק זכויות יוצרים. אתה יכול להעביר הלאה. בעצם, אתה יכול להעביר הלאה?
בעצם אתה נותן רישיון שימוש לאדם אחר על היצירות שלך באינטרנט. אוקיי? זה איזושהי דרך משהו שאתה מפעיל דרך האתר אינטרנט של CC, של Creative Commons, אתה נותן אפשרות לאנשים להשתמש, להעתיק, להפיץ, לבצע וכו' וכו', אבל בתנאי שיתנו ייחוס, אתה צריך להצביע על הסעיפים ברישיון שאתה רוצה שישארו. אתה יכול לעשות הכל, אבל בלי יצירה נגזרת, או שהיצירה נגזרת תקבל את אותם כללים כמו היצירה שלי. שזה לא יהיה למסחרי, כי אני קבעתי שהעשרה שלי לא תהיה מסחרת, אז גם אתה לא יכול לעשות את וכו', ואתה יכול לבחור, אתה יכול את ארבעתם, אתה יכול לבחור אחד מהם, אתה יכול לבחור מה שמתאים לך, וכשאתם נתקלים אתם תתקלו, גם אם אתם מחפשים באינטרנט לפעמים דימויים או צילומים, או אתם צריכים להבין מה אומר הרישיון הזה. הרבה פעמים רואים את ממש את האייקונים הקטנים האלה, אבל זה עובד, זאת אומרת אנשים משתמשים בזה הרבה, וחשוב שתכירו את זה, גם שתיתנו רישיונות, וגם אם אתם מחפשים יצירות שתבינו מה זה אומר. בהקשר הזה אני רוצה להוסיף, עכשיו, אם אתם צלמים בטח, אבל גם אם אתם ציירים או פסלים, ומצלמים את העבודות שלכם, לא משנה אם אתם מצלמים או צלם מקצועי מצלם, אני ממליץ לכם להכניס לתוך הקובץ את העניין של זכויות היוצרים. מה שקורה, אני מצלם הרבה נניח אומנות, אז אני מכניס גם את השם שלי כצלם, בעצם, שהזכויות על הצילום הם למעשה שלי, תלוי מה אני מסכם, בתוך הקובץ יש מקום בפוטושופ או תוכנות אחרות, ואז גם אפשר לשים את המייל, את הטלפון וכו', ותמיד גם את שם האומן. בעצם את שם האומן מופיע בתוך הקובץ, שם האומן, הפרטים שלו, כן, בתיאום, אם האומן רוצה את זה, ואני ממליץ לכם לעשות את זה, כי היום מתייחסים לזה. יש לי סטודנט לשעבר שעובד בארץ, הם עכשיו את כל הארכיון שלהם, הם בעצם העבירו דיגיטציה כזאת, ואיפה שיש את הקבצים האלה, הם לוקחים את המטה דאטה הזאת והם משתמשים. אני עכשיו מקבל לא מעט טלפונים מעיתונים של האם אפשר לפרסם, האם אפשר זה, ואני ממליץ לכם מאוד לעשות את זה. כי זה בעצם תעודת הזהות מאחורי הצילומים שלכם, וגם אם זה באינטרנט, כלומר גם אם אתם מעלים את הקובץ בסופו של יום לאינטרנט, וחברה מסחרית או מישהו רוצה לקחת את זה, זה לא שהם לא יכולים, אבל בעצם יש להם את האופציה לפחות לפנות אליכם במייל ולהגיד אנחנו רוצים לעשות בזה שימוש, האם אתם מוכנים, כמה אתם רוצים וכו'.